זוכרים שלא מזמן העליתי גוש של סרטונים ארוכים שלי בטיקטוק? אז הנה חלק 2. ארידור, נכשלת בבוחן שלך בחשבון? אולי. איך לעזאזל הצלחת להיכשל? אתם לומדים לספור עד 10. זה לא אשמתי, המורה טעתה בבדיקה. ארידור, המורה לא יכולה לטעות. כן, היא ביקשה מכולנו לספור מאחור מ100, וזה בדיוק מה שאני עשיתי, והיא אמרה שעשיתי את זה לא נכון. איך ספרת? אוקיי, אני אתחיל מ101. 101, 100, 59, 58. ארידור, זה לא נכון. בטח שזה נכון, זה מה שאמרו לי. מי אמר לך שזה נכון? המיקרוגל! מה? המיקרוגל! למה אתה לומד חשבון עם המיקרוגל? אני לומד הרבה דברים עם המיקרוגל. מה? המיקרוגל לימד אותי שכל פעם שאני מרגיש שקר לי ואני לבד, כל מה שאני צריך זו סביבה חמימה. המיקרוגל לימד אותי שמה שבאמת חשוב זה מה שנמצא מבפנים ולא מבחוץ. המיקרוגל לימד אותי אף פעם לא לוותר. אם אני לא מצליח לחמם את האוכל ב30 שניות, אז אני אחמם אותו בדקה. עכשיו אני מבין. מה אתה מבין עכשיו, אבא? אני מבין למה אף אחד לא רצה לאמץ אותך. מה? מי לומד לספור עם המיקרוגל? אני! אבא, אמא בוגדת בך שוב. מה? איך? היא כעיקרון יושבת ככה? איך אתה יודע, ארידור? לא איך אתה יודע? אני נכנסתי באמצע בזמן שהם עשו את שבנג. אני לא מאמין שהיא בוגדת בי שוב עם עוד גבר. זה לא היה גבר. מה זאת אומרת לא גבר? אז עם מי? 7 גברים. כמובן. כן, אתה יודע מה זה הזכיר לי? מה? נכון הנגטס במקדונלדס? אז נכון יש את הרוטב הזה? אז תדמיין 7 מקנגטס פשוט בו זמנית ברוטב הזה. פום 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 פום. תסתכל על הצד החיובי, לפחות יש לך אותי. אתה יודע מה, ארידור? אתה צודק, לפחות יש לי אותך. אני יכול 200 שקל? מה, אתה אשכרה מבקש ממני את זה עכשיו? כן, זו הסיבה שבאתי אליך בכלל, אני פשוט ראיתי את אמא בדרך, אז החלטתי לספר לך. אז אפשר? בן אנוש! חייזה! רגע. למה קראת לי בן אנוש? למה אתה מתכוון? כאילו, אתה באת אלינו ואנחנו לא קשורים לעולם שלך. אז בשבילך אנחנו חייזרים ובשבילנו אתה חייזר, אז לא הגיוני שפשוט תגיד חייזרים! צודק. אבל זה לא משנה, כי באתי לכבוש את העולם שלך! ובמקרה אני גם יודע לדבר בשפה שאתה מדבר! מגניב, אתה יודע עוד שפות? זה תלוי איזה דיבור ויהיה לסרט אם בכלל. אגב, שלחו רק אותך לכבוש את כל העולם שלנו? זאת אחריות די גדולה. אז אם שלחו רק אותך, אתה בטח החייזר הכי טוב ומפורסם שיש. ממש הגיוני שתחשוב ככה, אבל את האמת שאני ממש גרוע ואין לי חברים. בסה. טוב, אני אהיה חבר שלך. וואו. באמת? ברור אחי, איזה מין סרט על חייזרים זה יהיה אם הדמות הראשית לא תתחבר לחייזר. אוקיי חבר, אבל משום מה אני ממש מתגעגע הביתה, אז בא לי לחזור. אוקיי, ואני אעזוב את כל מה שיש לי לעשות בחיים, כי אין לי שום מחויבויות ואלך לעזור לך. יופי, תודה חבר. ייקח לנו בערך חצי שעה מהסרט להגיע לחללית שלי, ובינתיים אנחנו נתגבש ונהפוך להיות חברים, ואני לא ארצה יותר לכבוש את העולם שלך. נשמע מספיק קלישאתי. יופי, בוא נזוז. וכשנגיע לחללית שלי, החברים החייזרים שלי יופיעו משום מקום, והם יחשבו שצריך לכבוש את העולם הזה, אבל אל תדאג, כי אני אגיד שהעולם הזה אחלה, ואני אביא אותך כדוגמה. אוקיי, למרות שזה די מוזר שהם שלחו אותך לפה לבד, ואז בשנייה שאתה עומד לחזור לבית שלך, כולם מגיעים פתאום. כאילו, למה לעשות את זה ופשוט לא להגיע כולכם ביחד? נראה לי יותר פרקטי, וגם כנראה הייתם כובשים את העולם. וגם לא אמרת שאין לך חברים? כן. אבל לאף אחד לא אכפת. עכשיו? עוד לא, תחכה לסימן. אוקיי, יש לו 33 דקות נסיעה, תקום ותלך שהוא ידע שאתה פה. אוי לא. לאט יותר, אנחנו לא רוצים שהוא יחשוב שזה דחוף. אוקיי, אוקיי, אולי זה יעבור. אוקיי, עכשיו לך לדלת ותדחוף.
אוקיי, עכשיו תפסיק, שהוא יחשוב שזה נגמר. תודה לאל. חכה. דחוף בכל הכוח, תדחוף! אני הולך ללדת! יותר חזק! 5 דקות לאחר מכן. סוף. אוקיי, עכשיו לך! תגיד לי, מה אתה רציני? אוקיי, דניס, שאלה אחרונה. מי המציא את נורת החשמל? תומאס אדיסון. טוב, יפה. עכשיו נמק. מה זאת אומרת נמק? אם אתה לא מנמק לי, אתה מאבד את כל הנקודות שלך. אבל איך אני אמור לנמק את זה? מה אכפת לי, אבל אתה חייב לנמק את זה. תשאל את המורה שלך או משהו, לא יודע. מה זה המורה? כן, דניס, איך אני יכולה לעזור? כן, המורה. בשאלה הזאת במבחן שאלו אותי מי המציא את נורת החשמל. עכשיו אני יודע שזה תומאס אדיסון, כן? אז אני רשמתי, את רואה? אבל גם רשום בשאלה נמק. מה זאת אומרת לנמק? מה השאלה רוצה ממני? שתנמק. שקט כבר! אוקיי. אז בעיקרון, כמו שאתה רואה פה בשאלה במבחן, מבקשים ממך לרשום מי זה תומאס אדיסון. עכשיו, אני רואה שאתה רשמת את התשובה שלך כמו שביקשו, כל הכבוד. אבל גם בשאלה, בהמשך השאלה, מבקשים ממך נמק. כל מה שאתה צריך לעשות זה לקחת את התשובה שלך ולנמק, וזהו. אוקיי, תודה שהקראת לי את השאלה עוד פעם, אבל את לא הסברת לי כלום, פשוט הקראת אותה עוד פעם בשאלה מטומטמת ואני לא מבין מה היא רוצה ממני. אוקיי, שוב. מה שאתה צריך לעשות בשאלה זה לרשום מי המציא את נורת החשמל. עכשיו אני אגלה לך סוד, זה תומאס אדיסון, כמו שרשמת. ברור שזה תומאס אדיסון, מה את רוצה ממני? יש לי דוקטורט במשפטים שאני לא יודע מה זה מה, ברור שזה זה. אוקיי, ועכשיו כל מה שצריך זה לנמק. תגידי, מה את בסדר? אבא, תגיד, למה הבטן של דודה סבטלנה כל כך גדולה? בגלל שיש שם תינוק. אלוהים ישמור, היא אכלה תינוק? מה? לא, ארידור, היא לא אכלה תינוק, היא בהיריון. הלו, משטרה? כן, אני רוצה לדווח על דודה שלי. ארידור, תנתק את הטלפון. היא אכלה תינוק! תנתק את הטלפון! הכל בסדר. ארידור, דודה סבטלנה לא אכלה שום תינוק, כשגבר ואישה מאוד אוהבים זה את זה, הלו, דודה סבטלנה? כן, ארידור. אני לא מאמין שעשית דבר כזה לתינוק! תן לי את זה, מאיפה אתה משיג את הטלפונים האלה בכלל? ארידור, דודה סבטלנה לא אכלה תינוק. מה? היא אכלה 2 תינוקות? היא לא אכלה שום תינוק, ארידור. היא בחיים לא תעשה את זה, היא אוהבת ילדים. היא בדיוק עכשיו עושה בייביסיטר על בן דוד שלך יוחאי. נו באמת, ארידור, למה אתה נלחץ מהכל? דודה שלך כולה בהיריון. הלו, יוחאי? כן, ארידור. תקשיב, אני חייב להגיד לך משהו על דודה סבטלנה. היא אכלה תינוק. אתה יודע את זה? כן, אני יודע. הוא יודע את זה. ארידור, מה לעשות? תקשיב, יוחאי, לא משנה מה, אתה חייב לברוח מהבית הזה. אבא, תגיד, איך נכנסים להיריון? אז כעיקרון, כששני אנשים אוהבים זה את זה... כמו שחברים אוהבים זה את זה? לא, יותר מזה. כמו שחברים הכי טובים אוהבים זה את זה? כן, אפשר לומר. יוסי, זה כמוני וכמוך! תמשיך. אז הם ישנים ביחד. אנחנו ישנו ביחד! באוהל, בטיול שנתי, זה לא מה שהוא התכוון! אני בהיריון! ארידור, אתה לא בהיריון! יוסי, אתה האבא! אני לא האבא ואתה לא בהיריון! רגע, איך נקרא לתינוק? אין שום תינוק! אל תצעק ליד התינוק, הוא שומע הכל! ארידור, אין שום תינוק! כן? אז איך תסביר את זה שהבטן שלי גדולה? כי אתה לא מפסיק לאכול, אתה אוכל מלא! בגלל שאני בהיריון, אבא, תגיד לו! ארידור, אתה לא בהיריון! אתה רוצה שאני אעשה הפלה? אין מה להפיל, אתה לא בהיריון! אני לא צריך אף אחד מכם! אני אהיה אמא יחידנית ואני אגדל את הבן שלי לבד! הפלת אותו הרבה על הראש כשהוא היה תינוק? כן, כמה פעמים. תדמיינו שנייה איך המציאו את הקובייה ההונגרית. יואו, ארנו,
מה אתה עושה? אחי, נראה לי המצאתי את הצעצוע הכי מגניב בעולם. מה, קובייה בצבעים? לא, כאילו כן, אבל זה לא רק קובייה בצבעים, המטרה של הקובייה זה להזיז אותה ככה שכל הפאות של הקובייה יהיו באותו צבע. אוקיי. והדרך היחידה לפתור אותה הוא על ידי חישוב מתמטי של הפאות ואיפה כל קובייה תהיה בזמן שאתה מסובב. הצעצוע שלך זה קוביית מתמטיקה? לא, אבל זה כיף, כי ברגע שאתה פותר את הקובייה וכל הפאות באותו צבע, אז זאת ההרגשה הכי טובה בעולם. כך, תנסה. אוקיי, בסדר. לאחר 7 שעות. אחי, אין לי שמץ לפתור את זה, אתה מתכוון לתת את זה לילדים? כן, זה צעצוע לילדים. כמה זמן לקח לך להכין את זה? 3 שנים. 3 שנים? 3 שנים. 3 שנים. 3 שנים. 3 שנים. 3 שנים. 3 שנים? 3 שנים! רגע, סטופ. אתה בן 30. כן. אתה רווק. כן. אין לך ילדים. כן. אתה עני. מאוד. ואתה רוצה לומר לי שבזבזת 3 שנים מהחיים שלך, 10 מהחיים שלך, בשביל להמציא קובייה עם צבעים. במקום ללכת למצוא עבודה, במקום ללכת למצוא חברה, במקום להתחתן, במקום להביא ילדים, אתה המצאת קובייה? כן. אוקיי, ואיך קראת לקובייה הזוהרת ועם המלא צבעים שלך? קובייה הונגרית. קובייה הונגרית? קובייה הונגרית. קובייה הונגרית! אני אפילו לא אתחיל את הפינג פונג הזה. למה קראת לזה קובייה הונגרית? כי זה קובייה ואני גר בהונגריה. בתור מישהו שהצליח להמציא קובייה כזאת מטורפת ומתמטית, אלוהים יודע מה עשית עם הקובייה הזאת, לא יכולת לחשוב על שם טיפה יותר יצירתי מקובייה הונגרית? כמו מה? מאיפה לי? זה פאזל וקובייה, אז פאזליה, ובגלל שזה במלא צבעים, פאזליה צבועה. פאזליה צבועה. פאזליה צבועה. פאזליה צבועה. פאזליה צבועה. בוקר טוב, הגעתם למקדונלדס, מה תרצו להזמין? כן, אני רוצה בבקשה להזמין 3 ביג דאבל מק רויאל, צ'יפס גדול רגיל בצד, צ'יפס גדול בטטה בצד, פוטטו, אורז אם יש לכם, ופירה. אוקיי, אין בעיה. תרצה משהו לשתות? כן, אם אפשר גם קולה זירו, יהיה נהדר. אוקיי, אין... קולה זירו? כן, בבקשה. אוקיי, אבל אני רק מודיע שאצלנו קולה זירו עולה יותר מקולה רגילה. אוקיי, סבבה, אין בעיה. אוקיי. רק אפשר לשאול אותך שנייה משהו? כן, בטח. איך קוראים לך? בן. אוקיי, בן. הרגע סיפרתי לך שהקולה זירו שלנו עולה יותר מקולה רגילה, ושמע, אני בדרך כלל לא מציק ללקוחות, אבל... למה בדיוק אתה קונה קולה זירו? סתם פשוט, קולה זירו פחות משמינה מקולה רגילה. אוקיי, אז אתה כאילו ציפית שבמקדונלדס האוכל לא יהיה משמין? לא, כאילו, הוא כן משמין, אני יודע, אבל אתה יודע, לא להגזים יותר מדי, אז כאילו, אם אני יכול לקחת משהו בריא, אז למה לא? אז אתה חושב שאם אתה תזמין קולה זירו במקום קולה רגילה, אתה פתאום תהפוך לאנה זק? סליחה? אתה הזמנת 3 המבורגרים גדולים, 4 תוספות צד גדולות, ואתה חושב שקולה זירו תהפוך את הארוחה שלך לפחות משמינה? הארוחה שלך במקדונלדס? אבל קולה זירו פחות משמינה מקולה רגילה. הזמנת 3 אוקיי. זה הכסף שלך? אתה הריבון? ולי אישית לא משלמים מספיק בשביל שיהיה לי אכפת. אתה רוצה להזמין עוד משהו? אפשר גם סלט? סלט. כן, שמעתי שזה מרזה. למה שתקנה סלט במקדונלדס? כי זה מרזה. אתה במקדונלדס! אוקיי, אני רוצה שתעשה לי קצר בצדדים, קצר, ותשאיר ממש קצת למעלה, אבל לא ממש קצת, כדי שלא יראו שיש לי ראש גדול. תשאיר ככה שיראו כאילו יש לי ראש אליפסה כזה, אוקיי? אין בעיה, אחי, מה שתרצה. הלאה, מעולה. יאללה, מתחילים. אתה יכול בבקשה לא להזיז את הראש? אוקיי, סבבה. אוקיי, זה החלק הקשה, אז חשוב שלא תזיז את הראש, אוקיי? כי אם תזיז את הראש אני אעשה פשלה ותהיה קרח, אוקיי? כן, בטח. אוקיי. לא מגרד לאף, אבל לא יכול לגרד אותו, אמר לו להזיז את הראש. אבל אף שלי ממש מגרד. שיט, מה אני יכול לעשות? מסתדר? כן, בטח. טניס, זה מפריע לי. סליחה.
נו באמת. אין לו, אמרתי לך לא לזוז. זזת, וזהו, אין תספורת, יש קרחת. לא, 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 לא. המורה, אני צריך לשירותים. בדיוק חזרתם מההפסקה, למה לא הלכת אז? כי לא הייתי צריך להשתין בהפסקה, וגם ההפסקה הייתה לפני שעה. אל תבלבל אותי עם העובדות. אתה לא יכול ללכת לשירותים וזה סופי. אבל אני ממש צריך ללכת לשירותים. סליחה, זה לא טיילת פה. אם אני אתן לך לצאת, אז הוא יבקש לצאת, והיא תבקש לצאת, וכולם יצאו, ואני לא אסכים לזה. מה אכפת לך? אנחנו בכיתה ב', זה לא שנפספס משהו חשוב. סליחה, אבל רק שתדע, בלי גיאוגרפיה אתה לא תצליח, לא בבגרות, לא בחיים, לא בעבודה, לא במשפחה, לא בבית קברות, לא בגן עדן, ולא בגיהנום, אתה מבין את זה? תגידי, את בסדר? אני כולה צריך להשתין. מה את מחליטה איפה אני אהיה? בגן עדן או גיהנום? תן לי להשתין כבר! בכיתה שלי רק אנשים עם בעיות בשלפוחית השתן יכולים לצאת לשירותים. אז אם אתה רוצה לצאת לשירותים באמצע השיעור שלי, תצטרך להביא לי אישור מהרופא שקובע שיש לך בעיות בשלפוחית ואתה לא יכול להתאפק. אבל אתה יכול להתאפק, כן? איזה אישור מהרופא? מה את רוצה? אני כולה רוצה להשתין. את רוצה גם אישור מבנט? אתה לא הולך לשירותים בשיעור שלי, אבל אני ממש חייב להשתין. יודע מה? אתה צריך לצאת לשירותים? צא. אבל לכיתה שלי אתה לא תחזור. וואי, תקשיבי, איזה איום דפקת לי פה, ממש מאסטר ביזנס קלאס. כאילו אכפת לי. וגם אני אתקשר להורים שלך. אני יתום. אתם יודעים מה? חשבתי על זה, נכון? עכשיו 1 באפריל, אז זה כזה, לעשות מתיחות וזה וזה, ומי שנולד ב1 באפריל נולד בטעות, אז לא. מה שכן אבל, יש מצב שב1 באפריל אנשים אמרו, בואו ניכנס להיריון, בואו נמתח אותה, בואו נעשה ילד בכאילו, בואו, לא יודע, בואו נעשה איזה מתיחה מפגרת, ויש מצב, נכון? יש מצב. עכשיו, אם זוג ינסה להיכנס להיריון ב1 לאפריל, זה אומר שאם הם יצליחו להיכנס להיריון, זה יהיה בטח אחרי איזה שבוע וחצי, אוקיי? מה שאומר שתינוק אמור להיוולד בערך בעוד 9 חודשים פלוס מינוס ממוצע, לא יודע. אז עכשיו זה אומר שאם אישה נכנסה להיריון כתוצאה ממתיחה של 1 לאפריל, זה אומר שהתינוק ייוולד פלוס מינוס באזור בואו נראה, מאפריל למאי, יוני, יולי, אוגוסט, ספטמבר, אוקטובר, נובמבר, דצמבר, ינואר. אז עכשיו, כל מי שנולד באזור אמצע, סוף, תחילת ינואר, כל מי שנולד בינואר, יש סיכוי, אני לא אומר שזה בוודאות, אבל יש סיכוי, והוא יחסית חזק, סיכוי גבוה, שכל מי שנולד בינואר, נולד כתוצאה ממתיחה של 1 באפריל. אז בעצם כל הקונספציה שילד שנולד ב1 לאפריל נולד בטעות, כלומר לא בכוונה או ממתיחה, זה לא נכון. זה בעצם כל מי שנולד בינואר. אם נולדתם בינואר, אז זה מאוד מעניין אותי, תשאלו את ההורים שלכם אם זה נכון. אם יהיה אפילו אחד שירשום שזה נכון, אני ארגיש שעשיתי את שלי. וכמובן ילידי ינואר, אל תעלבו, אני לא צוחק עליכם, זה מי שהמציא את 1 לאפריל, זה לא אני. זה לא אני.